יתד. אקדח של בטמן. חבל. חבל? לא אמרת כלום על חבל? ברור שצריך חבל. איך נטפס פה בלי החבל? אני אראה את היתד לצד השני, ואז מה? צריך לחבל לו חבל. יש לי שרוכים. אידיוט. בוקקו. לא עכשיו, מכתר, אני מנסה לחשוב איך נכנסים. אבל בוקקו. מכתר, אמרתי לו עכשיו. טוב, רק חשבתי שאולי תרצה לדעת שהשם ג' ישן. נו אמא, עוד 5 דקות. תראו אותו. ממש כמו יפהפייה נרדמת. תנשק אותה והיא תתעורר. בוא'נה, היא מחוקה לגמרי. בוא נצבע לה את הפנים במשחת שיניים. גניב. שלום, מר אוסקר. איזה יפה אתה. מירי, את צריכה להגיד לבבו, זה לא יכול פשוט לבוא מתי שבא לך, וללכת כאילו מתי שבא לך, כי אני לא מוכנה שתתייחסו אליי כמו אל חפץ. אבל אני כן מוכנה שיתייחסו אליי כמו חפץ. אז יופי, לא משנה. ני, בואי לפה. מירי, לחייך. איפה נפגעת? הם צילמו אותי, קרן. הם צילמו אותי בפנים. את בסדר? אני בלי מייקאפ. הפלאש חדר ישר לפנים. יהיה בסדר, מירי, יהיה בסדר. המסוק בדרך. קר לי. כל כך קר לי. סטייליסט! זה לא תרגיל? לא בוס, זה קורה עכשיו. אדוני. תושבי העיירה, כאן משה איבגי, צלמי פפרצי חדרו לעיר. אני חוזר, זהו לא תרגיל. יישארו במקומותיכם ואל תצאו. אנחנו מטפלים בבעיה. ברחנו ממנו. עכשיו רק להגיע לחומה לא חבל? ככה לצלם בן אדם בלי שהוא הסכים? זה לא מנומס. אם תופסים אותי, לפחות זה מודי. אוהבים אותך גבר.